אימא'לה, שלא נדע מצרות, אוי ואבוי. מבין על מה אני מדברת איתך? זה הם, זה לא אנחנו, כתוב בתורה ככה, חי הניס אחד אלף ושניים הניס תורי בבא, אם לא קיצורם יחרם ויובא הסגרם, כי לא קיצורנו צורם ואויבינו פלילים, הם האויבים של עם ישראל, תבין, הם חלק, הם פעתי מואב, הם בכלל, הם המלאכת של כוזרים, הם נקראים בכלל כוזרים, אתה מבין? הם הביאו את התורה שבעל פה, הם המציאו את הדבר הזה, זה היהדות, הציונות זה לא תורת ישראל, זרם היהדות זה לא תורת ישראל, אתה מבין את הקטע? רוני, שמומי, תתחיל להירגע מותק, טוב? נעשה כאן סדר בעניינים. אתה לא מדבר עם איזה מישהי מהבית ספר שלך או מהתיכון שלך, לא יודעת מאיפה. אתה מדבר כאן עם מישהי יותר מבוגרת ממך שאוכלת אמא שלך, תסתום את הפה שלך. הבנת? טמבל אחד. אז על השם שלי, יאללה, אתם פותחים קבוצה כזאת, אתם עושים את השם שלו, לדעתי. אימא'לה, שלא נדע מצרות, אוי ואבוי. שמות יקרות באהבה רבה, באמת. ושוב פעם, רציתי רק להגיד אני שמחה להצטרף לקבוצה, ואני מקווה שבאמת יהיו כאן דיבורים יפים, ויהיה נחמד. וזהו, שבאמת נכבד אחד את השני פה. ויהיה באמת ברכה, והברכה תשרה פה, כמו שאומרים. שיהיו בשורות טובות. אני נכנסת להתקלח, ואחר כך אני אשלח לכם איזשהו... נראה. אולי נשלח לכם איזה קטע שיר קטן. סתם כזה בשביל הכיף. אימא'לה, שלא נדע מצרות, אוי ואבוי. אין לכם מה? יש לכם פה מסריח אתם, זה הילדים, זה הדור של היום, למה פתחתם? מה הקטע שלכם? אתם לעשות עליי עליהם? מה זה הדיבור הזה? תגידו, יש לכם טיפת כבוד לאדם יותר מבוגר ממכם? מה זה הדבר הזה? אתם יודעים מה זה תורה? יודעים מה זה חיים אתם? תראו מה גדלתם, גועל נפש, איך שאתם מתנהגים. איכסה, לזה פתחתם קבוצה? עוד על השם של אייל? אוי ואבוי.
אגם המלכה, אוקיי? אגם המלכה, בת ישראל המלכה. אגם המלכה. אימא'לה, שלא נדע מצרות, אוי ואבוי.